ולרגל האחד במאי, בחרנו להביא הישג ולו קטן לעובדים. אך לפני ההישג, הנה העוולה. מה עושה גוף ציבורי שרוצה לעקוף את חוקי העבודה? סוחר חברה קבלנית שתבצע עבורו את הפרת החוק. שיתוף הפעולה בין רשות העתיקות וחברת כוח האדם בריק הביא לניצול של עובדי החפירות אשר הועסקו לחודשים ספורים ופותרו רגע לפני הפיכתם לעובדים מן המניין. הקטם מקוולת, كنا نشتغل 9 شهور وحتى احيانا 8 ودوا مكتب العمل 6 شهور لما اجدوا معطوان لكوت الشغل قالوا كل واحد له اكثر من 9 شهور بهو على البيت ما بيجيش على الشغل هاي بعصم ب 2008 نخلص لتوقف حقوق الاعسكه الاشيره حقوق سيف 12א لحقوق خبرات كوخ ادم שמחייב את המזמין שירות להעסיק את העובדים אוטומטית אחרי העסקה של 9 חודשים. מה שרשות העתיקות עשתה זה לדרוש מחברת כוח אדם, מבריק, לפטר את כל העובדים בשביל למנוע מהם העסקה ישירה ולמנוע מהם לקבל את הזכויות הסוציאליות שיגיעו להם אם הם יועסקו ישירות. העובדים, שמעשו בהתנהלות הפוגענית של חברת הקבלן ורשות העתיקות, התאגדו דרך ארגון העובדים מען ופנו לבית המשפט בדרישה להעסיקם בצורה ישירה. בית המשפט קבע שהעובדים צריכים להיות מועסקים ישירות מהרגע שהם מלאו להם 9 חודשים, לכן הפיתורים בכלל לא תקפים, כי בריק בעצם פיתרה עובדים שלא היו כבר עובדים שלה. רשות העתיקות החליטה לא ליישם את הפסיקה, היא פנתה לערר. ובית הדין הארצי לעבודה אימץ את הפסיקה של בית הדין האזורי. התוצאה של זה הייתה שעכשיו כל העובדים הוזמנו להיות עובדים ישירים של רשות העתיקות. כאמור, בימים אלו קולטת רשות העתיקות את העובדים אליה, דבר שמהווה עבורם הישג של ממש. הפסיקה שהושגה מהווה פרשנות מחמירה לחוק ומחזקת את המאבק בהעסקה זמנית ופוגענית כזאת במשק. We'll be right back.